הייתי, דיברתי עם ראש הישיבה של נצרת עילית. נצרת עילית, כל אחד מבין מה קורה שם. אמרתי לו, אחי, תשמע, זה לא פשוט, קנו פה בית, קנו שם בית. אמרת, קודם כל, תהיה רגוע. למה אני אהיה רגוע? אמרתי לו, תשמע, אנחנו נמצאים בתוך מהלך אלוקי. אתה לא יכול למדוד דברים בבית פה שנקנה ובית שם שנקנה, מי פלש, מי לא פלש וכו'. יש מהלך אלוקי, המהלך הזה מתקיים. המהלך הזה מתקיים, כולל העובדה שאולי אנשים לא נעים להם לשמוע. אבל כל שנה עולים לארץ בין 20 ל-30 אלף יהודים. וכל שנה עוזבים את הארץ בין 20 ל-30 אלף ערבים. כי לא טוב להם פה. חלק מההגירה הערבית לאירופה ולאמריקה. ובתהליך הזה, תוך 30 שנה, כל הסיפור משתנה. משתנה לגמרי. כבר היום, אתה יכול להסתכל על שכונה ערבית בסיסית, בכל מקום שתסתכל. הייתי בפסגות לפני כמה חודשים, בבית של הרב ויצן. הוא גר 100 מטר מרמאללה. אני עוד הרפס, אני אומר לו, הרב ויצן, תסתכל כמה בתים ריקים יש ברמאללה. זה התוצאה של ההגירה השלילית. הייתי פעם ביישוב עטרת, כמדומני עטרת, מול רוואבי. רוואבי זה עיר שבנו אותה, יש שם 5,000 דירות. יש שם מקום ל-22,000 דירות, עיר ערבית. 5 שנים ריקה, מחיר דירה, תפסו טוב את עצמכם, 3 חדרים, כמה? כמה? 400 אלף דולר? 50 אלף דולר. יאללה, מי רוצה? לא מצליחים להכנס אותה. ריקה. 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 אגב, הצעתי הצעה כזאת כל העיר אותה. אני כל העיר אני מוכן לקנות אותה. מוכן לקנות אותה מחר. גם אין להם סיכוי להכנס אותה בהגירה השלילית שקיימת. מעט מעט תגרשנו מפניך, עד אשר תרבה ונחלת אתה. אנחנו חיים בתוך נבואה, אי אפשר להתעלם, זה קורה. זה קורה. זה קרה במאה השנים האחרונות, זה קורה היום, זה יקרה מחר, אלוקים לא עוצר באמצע. האנוכי אשביר ולא הוליד אמר השם, אם אנוכי המוליד ועצרתי אמר אלוהיך, אלוקים התחיל מהלך, הוא לא עוצר. העלייה לא תיעצר, הגירת הערבים מפה לא תיעצר, בניין יוש לא ייעצר, בניין ירושלים לא ייעצר, אובמה יכול לנסות לעצור, לא יעזור לו, במאבק מול אלוקים, אובמה מפסיד. סליחה כבר, אובמה הפסיד. אין מצב! אלוקים נשבע לרחל אמנו, ושבו בנים לגבולם. אלוקים יפר את בריתו, יש מצב, יפר את שבועתו, יש מצב, דמיונות. ומה שאני אומר לכם עכשיו, אני אומר לכם, כל אלה שישבו מולי, הבינו, יש בסיס להידברות, מתוך כבוד, מתוך אהבה, מתוך דרך ארץ, יש בסיס. ועל בסיס כזה אני אומר לכם, אפשר לעשות שלום אמיתי. בלי ערבויות בינלאומיות, בלי כלום. בתוך ערבות של אלוקים. אבל שלום שבנוי על חלומות, דמיונות, מחזיק מעמד כמו שהחזיק אוסלו. אין לו שום סיכוי, זה חלום של שקר. איפה שאלה? או, כן. הייתה פה שאלה אם אנשים רוצים להחזיק, אלוקים רוצים להחזיק אנשים בלי זכויות. התשובה היא לא. זאת אומרת, אם בן אדם מקבל את המהלך האלוקי, יש מושג שנקרא גר תושב, יש לו זכות כגר תושב, מכובדת ביותר.